מאז שהילד פוקח את עיניו, יש לו הביקורת של אבא ושל אמא. אבל לצד ההטפה הייתה גם מסגרת של ענישה, ענישה גם כולל גופנית. זאת הייתה נורמה מקובלת. אנחנו הבחנו, יש הבדל בין צ'פחה, זה מין מכה קטנטונת, לבין לטמה, זה סתירת לחי על הפנים, לבין צ'ילקה, לתת בעיטה ברגל. זאת אומרת, הייתה הבחנה בין סוגי דרגות. חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שחרו מוסר, כך כתוב במשלי י"ג. כשהרביצו מכות לא הרביצו תורה, וכשהרביצו תורה לא הרביצו מכות, וזאת התורה במסכת מכות. מכה ומכותיים ועקיצותיים, ציוויתה ושתיים ומשיכת אוזניים, סתירה על הלחי, סתירה לחיים, מכת סרגל על יד ועל ידיים, סרגל על אצבעות פעם ופעמיים, מנה בחגורה וגם מנתיים, פלקה אחת אוי לרגליים. ובכל זאת לא התלוננו, הורינו התלוננו על מעשינו ומחדלינו אצל מורינו, ואנו ירינו אותם את המורים ואפילו בשנתם.